כולם רוצים שירים בשני אקורדים. אני מוצא את עצמי מתרגש יותר מבדרך כלל. אני בדרך כלל מתרגש. אני אשכרה חולה לפני הופעות. רוצה לשיר פזמון חדש, אך את זה לא ישדרו. להיות נחמד כדאי, כי עם ישראל אותך. אבל היום אני יותר נרגש מכמה סיבות, כי הרבה זמן לא הופעתי לבד. אני והפסנתר, הפסנתר ואני. ונשב שמש זהב אדום. יש שירים משנות ה-70, משנות ה-80, משנות ה-90, משנות ה-2000 ומשנות ה-3000. ילדה, בואי עכשיו, בואי ונעוף כמו ציפורים. בכל הופעה אני מבקש ממישהו לעלות איתי לשיר בבואי ילדה. זה בדרך כלל קורה בשיר הזה. ועכשיו אני אבקש מילדה אחת, הכנתי לך אפילו מיקרופון, לעלות לבמה לשיר את זה איתי. אל תריבו, כל אחד יגיע תורה. בבקשה, הראשונה, אני ממתין, זה בסוף יקרה. בואי ילדה, זה נמוך, בואי קטנה, עכשיו בואי ונבנה לנו חיים אחרים, בואי ונאהב כמו ילדים. תודה, תודה עינת, תודה. בפסטיבל הפסנתר האחרון, הפסנתר מארח בתל אביב, עשו ערב מחווה לשלמה גרוניך, וכל מיני אומנים נהדרים ביצעו באינטרפרטציות ממש נפלאות דברים שלי, מה שהחזיר לי את הגעגועים לחומרים מאז. וזה חלק מהדחיפה שהביא אותי למופע הזה של היום. יש לי סימפתיה לאנשים שמתעקשים בתל אביב. יש לי סימפתיה לאנשים שמתרגשים בתל אביב. עיר בלתי מרגשת, מעונת פיח נושת, נדלתך רועשת. יש לי סימפתיה לאנשים מתייאשים גם בירושלים. יש לי סימפתיה. אני במיטבי כשאני לא יודע לקראת מה אני הולך, כשאני מאלתר. אז גם הדברים האלה, גם הסדר הזה והתוכנית הזאת הם לא מעוצבים בסלע, זה הכל כזה בהתאם לתחושה ולהשראה. היה נעים מאוד, הגענו אל הסוף, לכל דבר יש סוף, לכל דבר יש התחלה, לכל דבר יש אמצע, הגענו אל הסוף.